זה שיר שלקוח משיר פרסומת של סבון שנקרא תדרי. אז חבר'ה ליצים בסביבה, תדרי סבון, הלכו לעשות ליישוב טובה, תדרי סבון, עלו עלו על הגבעה, תדרי סבן במבון, ועשו מחנה צבא, תדרי סבון. ולהם קורפורל שדומה לגנרל, והוא דואג למלבושים, תדרי סבון. והם כולם ערומים, תדרי סבון. זה מה שאני זוכר. לצבא התגייסתי יחד עם ניסן כהן בחמישה למאי 1951. בדרך מהחלון של האוטובוס עוד ראינו את הקרבות בתל מוטילה שהיו עם הסורים מעל הכנרת, איפה שכורזים היום. הגענו לסרפנד, לצריפין, לפני בעד ארבע, למה שנקרא המתנה, שתהיה מחלקה שלמה. והיה המפקד שלנו, תוראי ראשון, שעשה לנו מסדר, ואחרי, בזמן המסדר, הוא שואל, מי פה קיבוצניק? אז אנחנו יודעים ששואלים מי פה קיבוצניק, זאת אומרת שמחפשים מישהו לאיזשהו תפקיד דפוק. אבל קיבוצניק פוסע קדימה צעד אחד. אז הוא אומר, אחרי המסדר תבוא אליי למשרד. בסדר. נגמר המסדר, אני בא אליו למשרד, והוא שואל אותי, אתה מכיר 22 זה טרקטור של קטרפילר שזהה לטרקטורים T20 שהיו לכפר גלעדי. בדיוק אותו, רק של תוצרת אחרת. ואני אומר לו, פחות או יותר. הוא אומר לי, אתה תוכל להניע 22? אמרתי לו, אני מניח שכן. אז הוא אומר לי, נותן לי, מוציא פס, הוא אומר לי, אתה נוסע עכשיו איתי, ואני יושב איתו באוטו, שכנראה של אבא שלו, ונוסעים בפרדסים, ומגיעים, עומד 22. אני בודק, בנזין יש, נפט יש, מים יש, צריך להניע. עושה את כל הפרוצדורות שצריך בשביל להניע, סובב במנואלה, מסובב קצת, טרקטור מניע. סע אחריי. אני עם הטרקטור נוסע אחריו, עולים על הכביש הראשי, עוברים לתוך חולון, עד על יד הים, עד לבית של אבא שלו, מביאים לשם את ה-22 הזה, נותן לי פס ואומר, תבוא מחר. אני בתל אביב, אמא שלי עובדת בנווה צאלים, זה נקרא רמתיים או משהו כזה, ויש לה דירה בתל אביב. אז אני בא אל אמא שלי, יופי. ולמחרת אני חוזר לצבא, אני כבר כל יום שישי יש לי פס, הכל בסדר, מחכים איזה חודש עד שיהיה פלוגה מלאה. בחודש הזה, כל שבוע, ניסן ואני נוסעים הביתה. בטרמפים כמובן. אחד הטרמפים היה עם משה דיין מהטרמפיאדה בתל אביב, עד ראש פינה הוא נסע לצפת. אני ישבתי בקבינה וניסן מאחורה בטנדר. משה דיין נוסע כמו משוגע ואומר לי, הוא נסע 100, הוא אומר לי, אני נוסע עכשיו 50 קילומטר לשעה. אז אני אומר, מה? הוא אומר, אני עם עין אחת.
אז אני נוסע חצי. לא חשוב, ככה הגענו עד ראש פינה ותפסנו טרמפ הביתה, והתחלנו את בסיס טירונים בעד ארבע. אני בקבוצה מובילה יחד עם בחור בשם שמוליק צורן, שהיה צוקרמן אז, שמאוד התיידדנו ואחר כך לימים נפגשנו בכל מיני הזדמנויות. היינו המובילים, אנחנו שנינו ועוד איזה בחור מצרי אחד, שאני לא זוכר את שמו, היינו תמיד בראש, והיינו מתישים את הסמל שהיה מריץ אותנו, כי אנחנו היינו רצים קצת יותר מהר, והוא היה צריך לרוץ איתנו. וככה היינו עושים את הריצות בוקר עד ראשון לציון וחזרה. אבל זה עברנו את בסיס הטירונים, שלחו אותי, אני רציתי ללכת לטייס ולא קיבלו אותי בגלל העיניים, שלחו אותי לפיקוד צפון, להתייצב אצל ממלא מקום, מפקד מחנה, מפקדת פיקוד הצפון. בנצרת, היה קרוב של מנחם קלר, אני מכפר גלעדי וזה, שלח אותי לצפת, ומצפת, בחטיבה, מה שנקרא אז חטיבה מחוז שלוש, שלחו אותי לבית הספר לצבא. על הכנען, במחנה על הכנען, הקימו בית ספר. בית ספר ללמד את העולים החדשים להיות חיילים. אני הגעתי לשם, כבר קיבלתי דרגת תרש, תוראי ראשון. לילה ראשון אני שומר. הייתה בודקה של שמירה, ואני שומר וחושך, ואני דרך החלון רואה מישהו הולך עם נעלי קרפ, אז לא שמעו, הולך ומתקרב לבדוק את השמירה. הוא מצד אחד של הבודקה, אני הולך מצד שני ובא מאחוריו. הוא נכנס בדלת וזה חושך, ואני מאחוריו עושה לו בא. הוא נבהל, מסתובב, בהתחלה הוא התרגז, אחרי זה הוא אומר לי, מחר בבוקר תיכנס אליי למשרד. מסתבר שזה המפקד המחנה. למחרת אני נכנס אליו, במקום הוא מעלה אותי לדרגת רב תוראי, ואומר לי, עכשיו אתה תלמד את העולים חדשים להיות חיילים. אתה באת מבסיס טירונים, אתה יודע איך, מה זה חיילים. צריך ללמד אותם ללכת שמאל-ימין וכל מיני שטויות, ומה זה רובה ואיך מחזיקים רובה. בקיצור, ראיתי שם איזה חודש, אולי יותר, והעבירו אותי לגוש תל חי. גוש תל חי בדיוק התחלף מפקד, היה צבי גרינבוים מחולטה, שאחר כך נהרג על ידי סורים. והיה צבי רסקי שהחליף אותו. אבל צבי רסקי היה באותו זמן בקורס מגדים, והמפקד היה אברשה אייזן מדפנה. סרן אברשה, שהוא היה איש מילואים. קיבלתי אופנוע בתור רכב צמוד. והייתי עולה כל יום הביתה לכפר גלעדי, בדרך כלל הייתי עולה ברגל ויורד ברגל עם בל אשר. בל אשר אז הייתה בהתנדבות במעברה, והיא הקימה שם גן שעשועים לילדים שלא הסתובבו, אלה שלא במסגרות. קראו לזה בל הגן. אבל היא עשתה שם גם משק חי ו... דאגה לחברה האלה. באותו זמן, אגב, מכפר גלעדי, מהקבוצה שלי, ירדו לחלסה, לבית של זה שטענו שהוא הרג את טרומפלדור. שם גם כן התאספו בערב
נערים וילדים שלא היו להם מסגרות, ונתנו להם שם הדרכה. אני הייתי מוריד אותם עם הטנדר שהיה מפלצת להדרכה ומעלה אותם בערב. זה היה לי עוד ג'וב נוסף. גם אמא שלי הייתה יורדת להדריך שם, וכל מיני, מכפר גלעדי היו הרבה. אליעזר קרול היה אז ראש המועצה, מועצה מקומית של קריית שמונה. קראו לזה בהתחלה קריית יוסף. ומהצבא דאגו למעברה. אז לקחו בחור רומני בשם מקס, שהוא יהיה שוטר מקוף. נתנו לו זוג אופניים, כובע של שוטר, והוא מסתובב בין במעברה ומשליט סדר. אם יש איזה מריבה, אז הוא הבורר, ואם יש איזה כל מיני בעיות, אז הוא מביא אותם לממונים. לימים הוא נהיה נהג של האוטובוס של המועצה, ואחר כך היה לו טקסי, הוא קרא לעצמו טקסי מקסי, הוא גר במטולה אחרי זה. ואני יושב שם בצבא, בשבע ישבו בתל חי, שהמפקד שלהם היה שי קיפניס, או הבן של לוין קיפניס. המשורר הידוע. כן. שי קיפניס היה סרן, הוא היה לפני זה בפלמ"ח, והוא עבר לנחל. ואחד הג'ובים שלנו, באותו זמן החליפו את הכסף הישראלי הראשון שהיה בכסף יותר מסודר, כאשר על כל שטר של 50 לירות הורידו 10 לירות, קיבלת 40. היית נותן שטר של 50, היית מקבל 40. זה היה מין פטנט. ובלבנון היה המון כסף ישראלי, והייתה הברכה. אז אנחנו הלכנו לעקוב אחרי המבריחים. בגדר הצפון שעדיין הייתה, היו פרצות, וידענו איפה זה, והיינו שמים מערבים לראות איפה עוברים המבריחים, וראינו איך שהם עוברים מתחת לגשרים ואיך שהם מתקדמים לכיוון ראש פינה. אז עשינו את המערבים כבר על יד ראש פינה, ובאמת הם היו מגיעים לראש פינה, לבית שעמד בקצה המושבה של איזה יהודי שלפני זה הצבא, או עוד לא הייתה משטרה, לא היה עוד משמר הגבול, אנחנו היינו משמר הגבול, ותפסו אותו באזור של נחל דן, מסתובב בצורה לא ברורה. על כל פנים, הודענו למשטרה איפה זה, הם עשו פשיטה ומצאו שם שקים מלאים שטרות. שטרות. ואנחנו ירדנו מזה. כשהייתי כבר די קרוב לשחרור, פונה אליי צבי רסקי, שהיה המפקד שלי, ואומר לי שהוקמה יחידה בשביל האזור המפורז, יחידת צבא שהיא בבגדים אזרחיים, בבגדים של משטרה. זאת אומרת, את הכובע, את הברט, לובשים הפוך, שלא יהיה עליו סימנים של צה"ל, בגדים בלי כתוב צה"ל, ויחידה בראש פינה על יד המשטרה בין הזיתים. ויש להם מפקד קצין שלא יודע מימינו ומשמאלו, הוא רוצה שאני אחליף אותו. נותן לי דרגה ייצוגית של סגן, עם תעודה כתומה שכתוב עליו דרגת ייצוג, כתוב מי תאריך, אבל לא כתוב עד איזה תאריך. הוא אומר לי שתגמור את התפקיד, תחזיר לי. בסדר. אני נוסע לראש פינה, מגיע ליחידה הזאת, יש שם סגן משנה, שבעה חיילים, שני זחלמים,
שני משוריינים על קומנדקרים וקומנדקר אחד. זה הרכוש הצבאי. הקומנדקר הוא הרכב של המפקד. קומנדקר מהצבא האמריקאי או הבריטי, על כל פנים מהדגם הכי ישן שיש של קומנדקר. המספר היה שלו של 5 ספרות. 1-3-5-3-1. זה היה המספר שלו. צדיק, על כל פנים הורידו את האות צדיק ונשאר רק מספר. ואני בא להחליף את הקצין, הוא עושה להם מסדר ומעביר אותו אליי, המסדר, הרוח הוא מוכן לפקודתך, המפקד. אני נשאר עם החברה האלה, זה כבר ערב, לפנות ערב, הולכים לאכול ארוחת ערב, הם אומרים לי, לך תאכל בחדר אוכל קצינים. אמרתי, אני אוכל איתכם. שלחתי אחד להביא את הארוחת ערב שלי בחדר אוכל קצינים, אני יושב איתם ואוכלים. ואני שואל אותם תוך כדי האוכל, מה מציק לכם? אז מתחילים לשפוך את הלב. קודם כל הם 7 שבועות שם, ואף אחד עוד לא היה בבית. אחד גר בראש פינה והוא לא היה בבית. אחד גר בצפת והוא לא היה בבית. אחד גר באשקלון ואחד גר באשדוד. ועוד אחד, אני אפילו לא זוכר איפה. אמרתי להם, רבותיי, אני מחר בודק את הכל, נראה מה אפשר לעזור. למחרת נכנסתי לממונים שם במשטרה. קודם כל לקחתי פנקס פסים. פנקס פסים, לתת להם פסים. וביקשתי רשות לשחרר אותם לחופשות. אמרו לי, אתה המפקד, תעשה מה שאתה מבין. אמרתי, תודה רבה. אספתי אותם, בלי מסדר, בלי בטיח. זה היה יום רביעי, אם אינני טועה. אתה גר באשדוד, פס, ביום ראשון, אתה יוצא עכשיו, ביום ראשון אתה חוזר. אתה גר באשקלון, אתה יוצא עכשיו גם כן, ביום ראשון אתה חוזר. אתם מחכים שהם חוזרים, 2-2 אני מוציא כל יום. יופי. חזרו ביום ראשון שניהם, שלחתי את זה שבראש פינה, לא נתתי פס קבוע כל יום אחרי השירות, משעה זו וזו, אתה יכול ללכת הביתה, אני יודע איפה אתה גר, אם יש צורך, אני אקרא לך. אתה גר בצפת, זה קצת יותר מסובך, אז מתי שאפשר אתה עולה הביתה. וככה הסתדרתי איתם, אני אמרתי, הם היו מוכנים ללקק לי את הנעליים. ועכשיו, מה עם הרכב? כלי הרכב, אף אחד לא שמיש. לא אף אחד משני הזחלמים, לא אף אחד משני המשוריינים האלה, ולא הקומנדקר. קומנדקר, איפשהו, אפשר היה להניע אותו. אבל לא עשה יומי טיפול, לא עשה כלום. הכנסתי את הכל לסדר, והתחלתי לתקן. אז לזחלמים יש, וזה קבוע אצל זחלמים, או אצל המנועים הגדולים האמריקאים, שעל הסטארטר שלהם יש שגם, שהוא סייפטי, הוא ביטחון. אם המנוע תפוס, הסטארטר לא ינסה בכוח לסובב את המנוע, אלא השגם הזה נקרע. פשוט נגזר. ולייצר שגם כזה במחרטה, זה עבודה של 10 דקות. אז אני לפני הצבא עבדתי במסגריה על המחרטה, קפצתי לכפר גלעדי, הורדתי מידות, קפצתי לכפר גלעדי, הכנתי שגמים כאלה וניסיתי לסובב את המנוע, מנועים תפוסים.
מנועים דפוסים בדרך כלל בגלל מים שעוברים לצילינדר ועושים מה שנקרא נעילה הידראולית. המים לא נדחסים ועוצרים את הזה. מפרקים את הראש, כמובן מה שנקרא פאקונג ראש, האטם של בין הראש למנוע פגום, ואז המים עוברים לצילינדרים. הזמנתי מהצבא אטמים כאלה, חיכיתי שיגיע בינתיים, התחלתי לאסוף חלקים שחסרים, חגורה למנוע, למעברר כזאת, ומכסה לטנק דלק, ומכסה לרדיאטור, וזה וזה וזה. הקואופרטיב הגליל העליון, המוסך שלהם היה באותו זמן בראש פינה על יד המשטרה. אז משם הלכתי ושנוררתי חלקים. נסעתי לכפר גלעדי ומטוביה שנוררתי חלקים, והתחלתי להשמיש את כל הרכב, וכעבור כמה ימים הכל עובד. הכל עובד, והתחלנו להתאמן גם בירי עם המקלעים, גם בנסיעות בשטח. והייתה שם מקשת אבטיחים גדולה, אז עם למשוריינים היה מלמטה פתח מילות. אז באנו לנסוע על המקשה, והשומר בא וצעק, אמרנו, אנחנו לא נדרוך בכלל על אבטיחים, רק ניסע מעל השורות. בסדר, בסדר, נוסעים, ואחד, חלופ אבטיח בפנים. חלופ אבטיח בפנים, יש אבטיחים, יופי. היינו עוברים, וככה עברנו את הזמן. יום אחד, והתפקיד היה להיות מוכנים להתקלויות בשטח המפורז, שהיה עד קרוב מאוד לראש פינה, והיה למעשה בשליטה סורית. בשליטה ישראלית, אבל היה אסור להכניס שם צבא. יום אחד, שישה קצינים רוצים להגיע לאזור שעבדו בערוץ הירדן, בהרחבה, המכה של ערוץ הירדן, מול כפר, מזרחית מכפר הנשיא. אז לא נסענו בדרך אל העבודה, אלא עד כפר הנשיא, ומשם דרך השטח, עד המתלול שיורד לכיוון הירדן. ואנחנו נוסעים, מגיעים קרוב למתלול הזה, השישה קצינים יורדים, ואני מתחיל לנסוע, אני יודע, דקה, חצי דקה, ועל ידי יושב סמל מודיעין, בחור מבית אלפא, יורם, אני לא זוכר את שם, יורם לא זוכר את שם משפחתו. על כל פנים, הוא אומר לי פתאום, תראה, הנה מונר. מונר מוקש נגד רכב. עומד גלוי, זה 10 מטר לפניי. אני עוצר ומתחיל להתקדם, אני חושב, עוד מטר. ובום, בצד השמאלי האחורי, גלגל האחורי עולה על מוקש, הקומנד קאר התפצל לשניים, כל הארגז שלו התפרק. הבחור שישב על ידי, כשהשן הזה התפזר, אני רואה אותו יושב, השמשה הקדמית הייתה מושפלת. אני רואה אותו יושב מולי עם שתי עיניים פקוחות ככה, כחולות מול העיניים שלי. ואני מהשוק הזה של המכה מתחת, נפתח לי משני הצדדים הבקע, מה שנקרא שבר, קילה, משני הצדדים, ובראש רסיסים, בעורף ובצוואר, ומהמכה, השוקיים שלי בהגה, ההגה התכופף, ואני נופל על המחיצה שישנה על יד הכיסא
עם עמוד השדרה בדיוק באמצע. ומזה היו לי 5 פריצות בעמוד השדרה שקיימות עד היום. וברגליים, זה כואב, אבל מה לעשות? דבר ראשון, אני מחפש את המשקפיים. כבר הייתי, אני חושב, 4-5 שנים בלי משקפיים. אני מחפש את המשקפיים, אין משקפיים. הרובה שהיה על ידי, אף, ראיתי אותו, הלכתי, מצאתי אותו. והחבר'ה שירדו, לא הספיקו הרבה להתרחק. הם שמעו את הפיצוץ, ראו את האשן, וחזרו. וראו שזה על מוקש. וראו את המוקש שמונח גלוי. אז החליטו שהולכים רק על אבנים, לא דורכים על האדמה. ושם כל השטח זרו האבנים. ואני בקושי הולך, קצת עוזרים לי, לא עוזרים לי. מגיעים למקום העבודה של הצבא. שם יש חובש, הוא חובש אותי ומסיעים אותי חזרה לראש פינה. ואז למחרת בבוקר באוטובוס לבית חולים 10 שהיה אז במושבה הגרמנית. הדוקטור שרמיק, הרופא היה. מקבל אותי רופא שצועק, הוא מדבר בצעקות, הוא לא מדבר, הוא צועק. דוקטור שרמיק שמו. והוא מוציא לי רסיסים, איך הוא מחפש את הרסיסים? עם מצפן. עם מצפן על יד הראש, לאן שהמצפן מראה, שם יש רסיס. מה שרואים רואים, מה שלא רואים מחטטים ומוציאים. ונשארו רסיסים בראש. אבל אני במאושפז שם, בבית החולים, ואין לי חשק להיות שם. ואז היה גם מהפלמ"ח, וזה האג'נדה הזאת שמבתי החולים בורחים. אז אמרתי, אני אברח הביתה. בבית יש דוקטור לוי, לא יטפל בי. ואני לוקח את הבגדים שלי, גוניב, מתלבש, עוד חבוש בראש ככה מסביב יפה, הולך לתחנת אגד לנסוע הביתה. מאיפה היה לי כסף אני לא יודע, היה לי בשביל האוטובוס, או שמישהו נתן לי, אני לא זוכר. אבל בתחנת אוטובוס, את מי אני פוגש? דוקטור שרמיק. הוא רואה אותי, הוא מתחיל לצעוק עליי, מה אתה עושה פה, מה אתה... אמרתי לו, אני נוסע הביתה, שם יש לי חדרי חולים, שם יש לי רופא, שם יש לי משפחה. הוא אומר לי, אז אתה לא תקבל נכות מצהל. אמרתי לו, זה בדיוק מה שאני רוצה. וישבתי באוטובוס ונסעתי הביתה, והרופא אצלנו עוד הוציא לי מה שהוציא, ונשאר מה שנשאר, והייתי יודע לחזות את מזג האוויר, לפי הרסיסים בראש, לפני גשם או משהו כזה, זה היה מתנפח, ואז הייתי יודע שיש ירידה באטמוספירה ויבוא גשם. כאשר הייתי כבר קרוב לסוף השירות, אורי הורוויץ התעקש שאני אלך לקורס קצינים. הוא היה באותו זמן מפקד פלוגה מסייעת בגולני, בגדוד 13. ואלינו ליחידה הגיע חנן אסטרחן מהצנחנים, גם כן בהכנה לקורס קצינים הזה. בינתיים הכריזו על תחרות כליאה של פיקוד הצפון במטווח במחנה פילון, וחנן ואני לקחנו רובים והלכנו להתאמן על יד החילות בכפר גלעדי, והתאמנו והתאמנו, ולפני התחרות הלכנו ופייחנו את הכוונות של הרובים, כי אז היה איזה סרט על צלף שלפני כל יריעה הוא מרטיב ברוק
את הכוונת, ובמין תנועה כזאת אבירית, מרטיב את הלשון ועל הכוונת, ואז הוא יורב את קוליה. והתחרות הייתה בשמש, ואז אם הכוונת מבריקה, קשה לראות את, את המטרה. אנחנו פייחנו את זה עם, עם גפרורים ונרות, שיהיה פיח על הכוונות, שהיא לא תהיה מבריקה. והלכנו לתחרות. תחרות של פיקוד הצפון, בין המתחרים, סגן אלוף יסקה שדמי, שהיה אז מפקד בית ספר למשטרה, ועבר לצהל להיות מפקד בית ספר לקצינים. יש תחרות, סוף התחרות מכריזים, מקום ראשון, עמוס רחמן. מקום שני, חנן אסטרחן. מקום שלישי, סגן אלוף יששכר שדמי. ונגמרה התחרות, כולם הולכים לאן שהולכים, ואחרי איזה חודש או משהו כזה, קוראים לנו להתייצב במחנה 80, שם מתנהל הקורס קצינים, קורס מקוצר, ומכפר גלעדי היו שם יואב אלון, משה מירון, שלום גלר, ועוד מישהו מכפר גלעדי. על כל פנים, עוד שניים מכפר גלעדי. וחנן ואני. והיו שם עם מעיין ברוך, והיו כל מיני כאלה שהכרנו אותם. ומתחיל הקורס, כמובן, מקבל אותנו יסקה שדמי, פרצוף חמוץ. כל אחד מאיתנו מקבל מקלע, לא רובה, שיהיה לנו יותר קשה. טוב, בסדר. מתחיל הקורס, ויום אחד נפטר חיים ויצמן. סדר אבל, וחנן ואני במרכז השורה הראשונה, ומפקד הקורס נושא נאום. ויצמן מת, מת ללא תקנה. כמובן שחנן פורץ בצחוק, אבל צחוק של חנן זה משהו מדבק, ואני נדבק לצחוק שלו, ושנינו עומדים מול מפקד הקורס וצוחקים. ויצמן מת, מת ללא תקנה. נו, כמובן שאחרי זה למשרד שלי והחוצה, עופו מהקורס. וככה עפתי מקורס קצינים.